1, 2, 3, 4, ראש זקוף, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, בגרון, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. מצעד! לא, סיירת הפילים הגיעה. כולם יחד! לסייר כאן חייבים, זה תפקיד של הפילים, וכל בוקר כאן נתייצב בזמן. כי אנחנו חיילים, כי אנחנו חיילים. 1, 2, 3, 4, נתפקד, 2, 3, 4, בשורה ובשלשות, בשבילי היערות, צועדים בהון במקצב נכון. בסגנון צבאי נאות! בסגנון צבאי נאות. שלום, מה אתה עושה? ששש, אימונים.